עליתי למשרדים של גמל כדי לפגוש את מנכ"ל המפעל שמחזיק מעמד כבר יותר משנה ולשמוע ממנו מה קורה בגמל ואיך מסכמים את שנת 2013. גדי שלח, בוקר טוב, מנהל של מפעל גמל כבר יותר משנה. בוא ספר משהו על עצמך. בוקר טוב גם לך. אני יליד חיפה, בוגר הטכניון בהנדסת תעשייה וניהול. מגיל צעיר אני בעצם עברתי מתחום ההנדסה לתחום הניהול, ואני בעל רקע די עשיר בתחום ניהול בתעשייה המסורתית. בין יתר התפקידים שמילאתי הייתי מנהל בכיר בדלטה, והייתי מנכ"ל פריגת, ואני שמח להיות היום פה בגמל שריד. היית בפריגת, זאת אומרת שיש לך איזשהו רקע קיבוצי. כן, זו ההתנסות השנייה שלי בניהול בתוך ההוויה הקיבוצית. ואני יכול לומר שהרומן שלי בפריגת היה מהרומנים המוצלחים שלי בתעשייה, ואני מקווה שכך יהיה גם בגמל שריד. כשמגיעים למפעל כמו גמל, שהוא מורכב בעצם מכמה מפעלים, איך לומדים אותו? מה עשית כדי ללמוד את המקום, את האנשים, את הסוגים השונים של העבודות? בעצם זה לא שונה מהלמידה שלי בתעשיות אחרות. הדרך היא תמיד דו-ממדית. מצד אחד, דרך האנשים. אני נוהג לראיין באופן אישי הרבה מאוד אנשים, לא רק משכבת הניהול הבכירה, כי בעצם מהם אני יכול ללמוד הכי הרבה. והדרך השנייה, לנסות גם להבין על ידי סיורים במפעל וקצת עבודה במפעל, להבין גם את הטכנולוגיה ואת תהליכי הייצור, והכי חשוב, להבין די מהר מה הפוטנציאל של אותה חברה שאני הולך לנהל, ולנסות לנתב אותה לכיוון מימוש הפוטנציאל שלה. אוקיי, אז שהגעת לשריד, לגמל, מה גילית? מה גיליתי? יש פוטנציאל או שזה משחק אבוד מול המזרח המתפתח? אז לחברה יש בעיניי פוטנציאל אדיר, והיום אחרי למעלה משנה אני רואה אפילו פוטנציאליות יותר גדול ממה שראיתי בתחילת דרכי. מה שמצאתי פה, ופה אני רוצה קצת להרחיב, מצאתי פה מצד אחד אנשים חדורי מוטיבציה ומסורים ומקצועיים ומאוד אכפתיים, ומצד שני מאוד סגורים בעצמם, וחלקם אפילו מותשים ממשברים שעברו על החברה. ומשברים לאו דווקא עסקיים, יותר משברים ניהוליים ובין אישיים. והאתגר הגדול שלי היה והווה זה להוציא אותם כל אחד מהאחוזה שלו וללכד את כולם כגוף אחד כדי שנוכל לממש את הפוטנציאל, להפוך את הארגון הזה לארגון שמח יותר, ודבר שלישי, להפוך את גמל לישות אטרקטיבית עבור חברי קיבוץ להצטרף אליה כעובדים. כי התחושה שאני קיבלתי כשהגעתי לכאן, שגמל, למרות שהיא עסק מצליח ומרוויח, היא עדיין לא אבן שואבת לחברי הקיבוץ, וזה מאוד הפריע לי ועדיין מפריע לי. אבל בכל אופן אני רואה פה ושם מצטרפים צעירים מהקיבוץ למערכה. בהחלט הצלחנו בחלק מהאיושים. הבולט שבהם זה צירופו של דגן אלמן, שהעדפנו לקלוט אותו למרות חוסר ניסיונו,
כי חשבנו שזה יותר חשוב שהוא יהיה חבר הקיבוץ, והשקענו הרבה מאוד בהכשרתו כמהנדס תעשייה וניהול בתוך גמל. הוא מוביל כרגע את פרויקט אלין בקטע של המצוינות התפעולית. הוא עושה עבודה נפלאה. בחלק מהאיושים לא הצלחנו, אבל אנחנו לא מרימים ידיים. אולי הנושא החם במשך, נגיד, 30-40 השנים האחרונות, אני עוד זוכר מרעיון לפני כמעט 20 שנה, שהבטיחו לנו שיום אחד הנפטלין נפתור את הבעיות של הריחות שנודפים מגמל. אנחנו נמצאים בעצם היום בנקודה של שינוי. אולי ספר לנו פעם נוספת, אני מבין שכבר דיברו על זה בכל מיני פורומים. כן, אני שמח לבשר שמדיבורים רבים בעבר עברנו למעשים. למעשה אנחנו כרגע, אני יכול לומר בשמחה שאנחנו ביצענו 2 הזמנות לשני מתקנים שיטפלו בפליטות מארובות הפלקס והקרמי, ועד סוף השנה הזו יעמדו 2 מתקנים שיטפלו גם בפליטות מהפלקס וגם מהפליטות בקרמי, שגם יטפלו בחיסול הנגע של הריחות וגם יטפלו בעצם בחיסול הפליטות הרעילות לאוויר בסביבה. זה נורא משמח, ואני בטוח שגם העובדים וגם חברי שריד, אולי גם השכנים שלנו יהיו מאושרים מכך, אבל אולי רק תזרוק לנו כמה זה יעלה למפעל ולבעליו. פה זה הנקודה הפחות שמחה, זה כרוך בהשקעות של כ4 מיליון שקל, ובעלות שוטפת של כ500,000 שקל בשנה, אבל הבנו שאין ברירה וחייבים לבצע את זה. אנחנו נמצאים בתוך קהילה, וזה המחיר שהחברה צריכה לשלם על מנת שהסביבה תרגיש נוח עם המפעל. על חשבון מה זה יבוא ההשקעה הזאת? מכבש קוריאני נוסף או... אני מקווה, אנחנו לפני ישיבת דירקטוריון בשבוע הבא, שבה אנחנו מציגים תוכנית השקעות מאוד יומרנית. אני מאוד מקווה שאנחנו לא נפגע בשום השקעה שעשויה לתרום לצמיחת החברה. אנחנו מסתכלים על זה כהשקעה אסטרטגית חד פעמית, כדי באמת לעמוד בחזית הטכנולוגיה מבחינת איכות הסביבה, ואני מקווה שזה לא יפגע בפעילות השוטפת ובהשקעות השוטפות של החברה. אני מבין שהשנה גם עשינו מהלך אסטרטגי, קניית מפעל בארצות הברית, שמחזק שם את החברה המקומית שיש לנו, הברייסיק. ספר משהו? אכן ככה, אני אבל אלך טיפה לאחור. כשהגעתי לחברה, הדבר הראשון שחשתי בו, שאנחנו סובלים מהיעדר חזון, ומאסטרטגיה לא בהירה ולא מוסכמת, למרות שהחברה עברה הרבה מאוד תהליכים בעבר של אבחונים אסטרטגיים. והדבר הראשון שניסיתי לטפל בו, זה להתגבש וסביב חזון של מובילות טכנולוגית, כי בסך הכל אנחנו חברה עתירת טכנולוגיה, אנחנו רחוקים ממקורות חומרי הגלם, אנחנו רחוקים מהשווקים, ולכן אנחנו צריכים לייצר איזשהו יתרון תחרותי, אסטרטגי לטווח ארוך, וזה ניתן, כמו הרבה חברות ישראליות שעשו זאת, לייצר דרך יתרונות טכנולוגיים. והשקענו המשקיעים הרבה משאבים בתחום הזה, הרחבנו את מחלקת הטכנולוגיה, ואנחנו שוקדים כל הזמן על מנת להיות באמת בחזית הטכנולוגיה בעולם.
מבחינת התוכנית האסטרטגית, היה ברור שמעבר לצמיחה האורגנית, אנחנו חייבים לייצר כלים שיאיצו את הצמיחה מעבר לצמיחה האורגנית, שגם היא די יפה. ואז גיבשנו אסטרטגיה שבמרכזה, קודם כל חיזוק הפלטפורמות הקיימות בארצות הברית ובישראל, ואסטרטגיה שמבוססת על רכישות ומיזוגים באותם שווקים שבהם אנחנו כבר פעילים, ובשווקים אחרים שהם שווקים מתפתחים שבהחלט מסומנים כיעדים אסטרטגיים חשובים. והתוכנית כללה בין היתר רכישת חברה בארצות הברית בתחום הלטש, שתומכת בפעילות של הברייסיק, חברת הבת שלנו בארצות הברית, שרוב הפעילות שלה היא סביב עולם הלטש, כי היא יצרנית בין המובילות בארצות הברית של פלאפ דיסק, שהוא בעצם מוצר לטש. למזלי הרב נקרתה בדרכי ההזדמנות לרכוש חברה בארצות הברית, שבהחלט משלימה את סל המוצרים של הברייסיק, ובאפריל שנה זו השלמנו את הרכישה של פסקו, חברה שעוסקת בייצור ושיווק מוצרי לטש בארצות הברית, והיא נחשבת לטופ 5 בארצות הברית בתחומה. מחזור המחירות שלה הוא כ$9 מיליון, ואנחנו צופים מחירות בארצות הברית בשנת 2014, יחד עם פסקו, מחזור מחירות של כ$40 מיליון. לצערי בישראל, למרות שחיפשנו וממשיכים לחפש, אנחנו לא מוצאים השקעות מעניינות. צריך לזכור שאנחנו המפעל היחידי בתחומו בארץ, אבל אנחנו גם כאן לא נרים ידיים ונמשיך לחפש פעילויות נושקות. אבל פנינו ליעדים נוספים. היעד הבא שסימנו כיעד חשוב, גם כשוק וגם כמקום שקרוב לחומרי גלם וגם מקום עם עבודה זולה, סימנו את סין כיעד הבא, ואנחנו שוקדים על הקמת JV בסין, שיעסוק בייצור ושיווק מוצרים קרמיים ומוצרי פלקס מתקדמים לתוך השוק הסיני, שהוא צפוי להיות עד שנת 2020 השוק הגדול ביותר בעולם, ומצד שני, בדרך הפעילות הזו, לתמוך במוצרים זולים יותר לשווקי היעד הקיימים, שזה ישראל, ארצות הברית ודרום אמריקה. טוב, מעניין. בואו נשמע רק את הסיכום של שנת 2013, אם יש כזה כבר. הייתה שנה מוצלחת או מדשדשת? הייתה שנה לא קלה. סבלנו בעיקר מנפילת הדולר, וזה גרם לנו לנזק של כ$1.5 מיליון באובדן רווחים. עדיין אין לנו מספרים סופיים, אבל אני מניח שאנחנו למרות זאת נסיים את השנה ברווח בנטרול דמי הניהול של כ$10 מיליון, שזה בתנאים הנוכחיים, אני חושב שזו תוצאה די סבירה. אני חייב לציין שלא עמדנו ביעדים שהצבנו לעצמנו של יעדי המחירות, בעיקר בייצוא ישיר. או יכול להיות שהיינו יומרניים מדי, ולקחנו על עצמנו יעד צמיחה של 30% דולרי, והשגנו רק 16%, שזה יפה בפני עצמו, אבל לא עמדנו ביעד. בארצות הברית ובישראל אנחנו מאוד קרובים ליעד. פנינו ל-2014, ואנחנו מקווים ש-2014 תמשיך את מגמת הצמיחה שמאפיינת את החברה בשנים האחרונות, ואנחנו מקווים שהרווח בשורה התחתונה יהיה רווח שיהווה שיא של כל הזמנים. טוב, נשמע בסדר ועם הרבה אופטימיות, אז תודה רבה ותמשיכו.
תודה, ואני מאחל לעצמנו הרבה הצלחה ושגשוג. אני מודע לכובד האחריות שמונח על כתפיי כמנכ"ל ועל כתפי כל עובדי גמל כמקור פרנסה חשוב לקיבוץ. אז הצלחתנו, השגשוג שלנו, בוודאי שיתרום לשגשוג הקהילה, ושנהיה בריאים.